לא אשכח את הילדות אצלנו בשכונה, שכל היום שיחקנו לנו ככה בחולות. המצאנו משחקים, בקבוק ושבע אבנים, קרבות של מים השתוללנו בכל שבועות. היינו כה מלוכדים, המשפחה והדודים, הייתה לנו ילדות של שטח, ערוץ אחד בטלוויזיה וכולם שותים גזוז, תמיד אוכלים משהו טוב. אני לא אשכח את הילדות אצלנו בשכונה, היינו נכנסים כולם לשלוליות, חיכינו לחגים, בונים סוכות וקישוטים בחנוכה. איך אבא היה מדליק את כל הנרות, הכל היה כל כך תמים בלי מתנות מההורים. הייתה לנו ילדות של פעם, אני כל כך מתגעגע, איזה דור לא רק יכולתי לחזור. איך הכל היה פשוט, מתגעגע. איזה קסם של ילדות, כל יום שגובע. חושב עליך, לא אשכח את הילדות אצלנו בשכונה, הכל היה הרבה אבל הרבה יותר פשוט. נבחר קטן אבל מושלם של משחקים ממתקים קוטע עם מהחנות. אני זוכר ביום שישי את הנרות והקולות, זוכר איך אבא שר בבית כנסת, עושים קידוש, יושבים כולם ביחד ושרים, וכל אחד דודי דודי הגדול. איך הכל היה פשוט, מתגעגע. איזה קסם של ילדות, כל יום שגובע. אני לא אשכח את הילדות אצלנו בשכונה, וטוב שנשארו לי ים של זיכרונות. אז תרימי עוד כוס של יין, כי אני שוב נרגש, תראי איך השמיים נפתחים מחדש. יכול להיות שקשה, כי לא תמיד הכל דבש, אל תשכחי שפעם אהבנו ממש. אז תרימי עוד כוס של יין, כי אני שוב נרגש, תראי איך השמיים נפתחים מחדש. יכול להיות שקשה, כי לא תמיד הכל דבש, אל תשכחי שפעם אהבנו ממש. שרון, מזל טוב שרון, איך הזדקנת, יא אלק. מגיל 13 אנחנו למדנו, היינו ילדים, אתה אבל נשארת ילד, כל החיים שלך תישאר ילד. אולי הגיל הזה, אולי 50, מזכיר לך קצת שאתה צריך להתבגר. אבל מה אני אגיד לך שרון, אני אוהב אותך איך שאתה, כולם אוהבים אותך איך שאתה, תמשיך להיות ככה, חכם, מצחיק, זורם, קליל, גבר. היחיד בווקנין זה שגבר זה רק אתה. לכן שרון, אני מאחל לך באמת אורך ימים או שנות חיים, שתרווה נחת מכל הילדים, מהאישה, מהנכדים. הנה הגעת לנכדים, יא אלק. ואשכח שתמיד אני יותר צעיר ממך, אני עדיין שייך לשנות ה-40, אתה כבר 50, אז אחי אני מרגיש צעיר. אוהב אותך נשמה, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, חיבוק חזק, ובעזרת השם נראה אותך הערב. ויצ'ליקו יקר, מזל טוב ליום הולדתך 50 עד 120, בבריאות, באושר, באהבה, אוהב אותך, מאחל לך הצלחה בכל מעשה ידיך, עוד נכדים ועוד. ויצ'ליקו, סבא לקטן שלי, אבא יקר שלנו, מזל טוב עד 120,
הגעת לשנת היובל בחייך, מאחלים לך הרבה נחת מהילדים, שמחה, בריאות, פרנסה טובה. תודה רבה לך על כל השנים שאתה דואג לנו, מפנק אותנו, מגדל אותנו לתפארת ברוך השם. כל ילד שתבח שמו לעד, תודה רבה לקדוש ברוך הוא, כולם ילדים טובים. הליכות, רואים באמת ברוך השם, תמיד חינך אותנו דרך התורה, דרך היראה. רוצים להודות לך מאוד על הכל. שתמשיך להיות סבא טוב בשביל אורי דוד, ואבא טוב בשבילנו, וחם טוב בשביל הקלות שלך. בעזרת השם גם לחתנים תהיה חם טוב. בעל טוב לאישה, ואנחנו אוהבים אותך מאוד. שתעלה ותצליח בכל מעשה ידיך, בעזרת השם, חיים טובים, אושר, בריאות והצלחה בעזרת השם. תודה. המון מזל טוב, אוהבים אותך, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, עד 120, בריאות איתנה, הצלחה בכל מעשה ידיך, אמן. אמן, שפע רוחני וגשמי בעזרת השם, שתזכה לבית מלא בשמחה ובנכדים ובאור ובאושר. וזהו, שהשם ישמור לנו עליך, בריא ושלם. לאבא היקר, מזל טוב, אני מאחל לך שמחה, מאחל לך הצלחה בעבודה החדשה. אמן. תדע שאנחנו תמיד מאחוריך ואנחנו אוחזים בך וכל מה שאתה עושה בשבילנו נותן לנו כוח להמשיך קדימה. אנחנו שמחים שאתה אבא שלנו, אני שמח שאתה אבא שלי. שבורא עולם ישמור אותך וייתן לך הצלחה ובריאות הגוף ובריאות הנפש ונחת רוח, ותראה בעזרת השם בשמחת כל יוצאך עצך, אמן. מתוך בריאות איתנה. אמן. וזהו. אוהב אותך אבא.